אז כבר ביבי אמר אתמול שהולכים לסדר לנו חיישנים, צ'יפים. אנחנו נערכים לאפשרות שלפני שימצא החיסון נקבל גל שני. זה אומר רוטינות או טכנולוגיות שלא הפעלנו עד היום, טכנולוגיות מקובלות לפי החוק שאנחנו נפעיל אותן, למשל חיישנים, שיהיה על כל אחד, כל אדם, כל ילד, אני רוצה את זה קודם כל לגבי הילדים. ולילדים, ישימו קודם לילדים ואחר כך למבוגרים, זהו, יתכנתו אותנו ונהיה עבדים ומשועבדים לכולם. לא יאומן, זהו ביבי, שאמרתי לכם, שהוא מספר שם ב-CFR. And at the moment, in most parts of the world, due to lockdown, most of the transmission that's actually happening in many countries now is happening in the household, at family level. In some senses, transmission has been taken off the streets and pushed back into family units. Now we need to go and look in families to find those people who may be sick and remove them and isolate them in a safe and dignified manner. אז הנה תתכוננו, רוצים לקחת לכם את הילדים כמו שהפרידו ילדים בקום המדינת התימנים ומרוקאים ואחרים, מכרו אותם ועשו מה שרוצים איתם. המלכה הזאת המטונפת של בריטניה אומרת במפורש, היה לנו כבר פעם בעבר ככה, וזה יפרידו את הילדים מההורים לתקופת מה, ואחר כך יחזרו לחיק המשפחה, היא כבר מדברת על זה. Many will feel a painful sense of separation from their loved ones. But now as then, we know deep down that it is the right thing to do. וזה היה כל כך חשוב לה שהתחילה הקורונה להגיד לנו את מה שהם תכננו בעצם, שהולכים להפריד את הילדים והכל, אבל זה טוב, זה לטובה והכל. היה בבית, תוכנית שטנית. I'm speaking to you at what I know is an increasingly challenging time. A time of disruption in the life of our country. It reminds me of the very first broadcast I made in 1940, helped by my sister. We as children spoke from here at Windsor to children who had been evacuated from their homes and sent away for their own safety. Today, once again, many will feel a painful sense of separation from their loved ones. But now as then, we know deep down that it is the right thing to do. While we have faced challenges before, this one is different. This time we join with all nations across the globe in a common endeavor. We should take comfort that while we may have more still to endure, better days will return. We will be with our friends again. We will be with our families again. We will meet again. מדברים במפורש, זה מה שהולכים לעשות, להפריד את הילדים מההורים, לעשות צ'יפים והכל, יחדירו את הכל וישלטו על האנשים לגמרי. אבל ייתכן שהנגיף יתפרץ מחדש בגל שני, ואולי אף בצורה חמורה יותר. אנחנו חייבים להיות מוכנים לכך. אנחנו נהיה מוכנים לכך בשורה של צעדים, אני לא אפרט אותם כרגע. אנחנו עוסקים בזה מעבר לשאלה של פתיחת המשק מחדש, פתיחת המדינה מחדש בשגרת קורונה. אנחנו נערכים לאפשרות שלפני שימצא החיסון נקבל גל שני. כל האוכלוסייה על פי חוק תחוסן על ידך בלי לשאול אותם, ואם לא, יהיו צפויים למעצר. אבל לא יכולים להגיד לאדם יש זכות על גופו, והוא לא מוכן לשים צ'יפ, והמדינה לא תקבע לו אם הוא ישים צ'יפ או לא, אם הוא יעשה חיסון או לא. זה אתה כבר לא יכול לשאול. למה? כי הם עשו כבר מחקרים וידעו שיהיה את הקורונה כמו שעבר, ניבא, המתכנן ניבא ביל גייטס מראש, הכין את החיסונים, ימכור 8 מיליארד חיסונים, יעשה את הכסף, יחסן, יכניס צ'יפים, ישתלט על העולם עם כל החבר'ה שלו, וביבי אחראי פה על מדינת ישראל, בקטנה, סדר עולמי חדש, חייבים סדר עולמי חדש. מנהיגי המדינות הנאורות הבינו שזוהי שעת כושר לכונן סדר עולמי חדש. תסביר לנו, מה זה סדר עולמי חדש אתה אומר? על מי? בזכות מה? תסביר לנו. אתם נתינים עם צ'יפים. למשל חיישנים.
שיהיה על כל אחד, כל אדם, כל ילד, אני רוצה את זה קודם כל לגבי הילדים, שיהיה מין חיישן כזה שמזהיר כמו מכונית. כמו מכונית, אתה מתקרב אליה יותר מדי, עושה לך רעש. באזר כזה. היזהרו, פיקחו עיניכם ויהיו ערנים. ולא פחות חשוב, אנחנו רוצים לעזור לכם בלי בירוקרטיה מיותרת. ביבי, פליטת פה להגיד במקום רוצחים, או במקום רוצחים להגיד רוצים. מה מקורה? ובכן, יש מושג שנקרא טעות פרודיאנית. פליטה פרודיאנית או פליטת פה פרודיאנית היא שגיאה בפעולה, דיבור או זיכרון אנושי שנגרמת על ידי הלא מודע. לרוב השגיאה נראית מהצד כמקרית יוצאת דופן, מוזרה ושטותית, אך יש לה משמעות עמוקה יותר. לכן, בשימוש היומיומי, משמעות הטעות הפרודיאנית היא של פליטת פה שלפעמים חושפת את הכוונה או המשמעות האמיתית של הדובר, או של דברים שכבר דיבר בהם ונפלטו לו.